אחד הדברים החשובים ביותר לחיות לפיהם זה לחיות מתוך הוקרת תודה. שלא משנה איפה אנחנו נמצאים, להוקיר תודה על המקום הזה, להוקיר תודה שזה נמצא בחיים שלנו. אחד הדברים היפים שקוראים הוקרת תודה זה שהמקום הזה של הלב מתחיל להיפתח. ברגע שאני מוקיר תודה ומתמקד בנשימה שלי ובעצם שואף פנימה את ההוקרת תודה, אני בעצם עושה שתי פעולות חשובות. אחד, אני מוקיר תודה ומכניס את הטוב לחיים. דבר השני זה אני מתחיל לפתוח את הלב ואני מתחיל להכניס פנימה ממש פיזית את התמונות ואת הדברים ואת הטוב שאני רוצה. עוד דבר נפלא שקורה ברגע שאנחנו מכירים תודה זה שאוטומטית הנשימה שלנו נפתחת. הריאות עובדות טוב יותר, השרעפת פועלת טוב יותר, הנשימה מגיעה למקומות עמוקים יותר שהיא לא הגיעה להם. אם אנחנו מתחילים נשימה מאוד חנוכה, אז כל פעם ממש שאנחנו מכירים תודה, הנשימה קצת נפתחת מגיעה ליותר מקומות בגוף, ואז החמצן מגיע ליותר מקומות בגוף, ויש לנו יותר אנרגיה. האנשים שהם מכירים תודה על החיים שלהם, על הדברים הקטנים שקורים בחיים שלהם, הם אנשים פשוט שנושמים טוב יותר. נושמים טוב יותר, חיים טוב יותר, מאושרים יותר. אז אחד התהליכים הפשוטים שאפשר לעשות, אם זה בבוקר, אם זה בצהריים, אם זה בערב, זה פשוט להתמקד בשאיפה שלכם, להתמקד באזור הזה של הלב, ולקחת כמה שאיפות עמוקות לפה לאזור הזה של מרכז החזה, לשאוף פנימה, דרך האף, ועם כל שאיפה להכניס פנימה הוקרת תודה על משהו טוב שקרה בחיים שלכם. ואז עוד פעם, לקחת שאיפה פנימה, ושוב, לשאוף פנימה, הוקרת תודה. זה יכול להיות על האנשים שבחיים שלכם שאתם אוהבים. זה יכול להיות על דברים חומריים שיש לכם, ועל איכויות שיש בכם, ועל מתנות שקיבלתם. כל דבר, כל הזמן, לא משנה איפה אתם נמצאים, בין אם זה בים, או בין אם זה בבית, או בעבודה, או עם הילדים, בכל מקום, לראות את הטוב, לראות את ה... לא לקחת דברים כמובן מאליו. תמיד, תמיד, תמיד להיות מתוך הוקרת תודה, שכל דבר, אפילו אתה אוכל עכשיו משהו, תוקיר עליו תודה. אתה שותה עכשיו משהו לפני שאתה שותה, תברך, תוקיר תודה על זה שזה קיים בחיים שלי. אז כל דבר, על הלבוש, על הבגדים שלי, על האנשים שאני אוהב. אז כל פעם אפשר לשלב את זה עם שאיפה, עם נשימה פנימה, להכניס את ההוקרת תודה פנימה, ואז אנחנו נשארים עם לב פתוח, וברגע שהלב נפתח, אז החיים הופכים להיות חגיגה של שמחה, של אהבה. אז ככל שיותר תחיו מתוך הוקרת תודה, הלב שלכם יפתח יותר. החיים שלכם יהיו שמחים יותר, אוהבים יותר, ויותר טוב ייכנס לחיים שלכם. לסיום, אני רוצה להכיר תודה לכם, לכל אחת ואחד מכם, על זה שצפיתם בסרטון הזה. ואני מאחל לכל אחד מכם לחיות מתוך הוקרת תודה, ומתוך שפע, מתוך קלות, ותהנו.